היי, מה שלומכם? כאן אייל שאולוף מרימקס בקריית היובל בירושלים. אני שמח להציג לכם נכס חדש שקיבלנו, וולטה אלית מספר 5 בקריית היובל בירושלים. דירה בקומת קרקע, דירת 3.5 חדרים, 3 מקורית פלוס תוספת הרחבה שעשו כ-15 מטרים פלוס מרפסת. המרפסת כאן, רואים אותה. הדירה עצמה היא 3.5 חדרים, כאן חצי חדר, מתאים למטפל או מטפלת, מתאים גם לאנשים מבוגרים או בכלל. הדירה היא צמודה למרכז קריית היובל, ממש צמוד לדואר המרכזי בוולטה אלית. כמו שאמרנו, הדירה היא 3.5 חדרים, חדרים סבירים, יש מיזוג, כל המזגנים, כל הצנרת הוחלפה. כאן יש עוד יחידת שירותים נוספת, אפשר לבטל אותה מי שרוצה. וכניסה אחורית לבית עם גשר שעשו, אם מישהו צריך, גישה 0 מדרגות. טוב, שיהיה בהצלחה, דברו איתי 0526-444-333, אייל שאולוף, תודה.